ברוכים הבאים לערוץ טוב, מוזמנים לצפות באתר שלנו ולעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, טוויטר וכמובן יוטיוב, לא לשכוח גם ללחוץ על הפעמון ולהצטרף לקהילת המנויים שלנו. שלום לאורנה ישר, עורכת ומגישה כאן בערוץ, מה שלומך? ברוך השם, ברוכה הבאה, בהצלחה. תודה רבה. אז רציתי שנדבר קצת על הדוגמנית קרין באומן, שהלכה לעולמה אחרי התמודדות עם אנורקסיה, מה שמעלה לנו את הנושא הזה ומעסיק רבות נערות, בכל מיני גילאים, כל הנושא של המשקל, ואנחנו רואים שיש המון המון רגישות סביב הנושא הזה, גם לבנות שהן טיפה עם עודף, וגם לבנות שהן אולי עם חוסר. קודם כל, יהי זכרה ברוך ועצוב מאוד, בסיום טרגי לדרך מאוד ארוכה וסבל מאוד ארוך הרבה מאוד שנים. אני חושבת שצריך לראות גם את הצד ההפוך. קודם, מה שמטריד אותי מאוד, שאני רואה את זה בקרב בנות מאוד קטנות. מאוד צעירות, שעוד לא סגורות על עצן בשום דבר וכבר מוטרדות וכבר אפילו מרעיבות את זה, מבטרות על ממתקים, מבטרות על אירועים חיוביים שבהם אפשר קצת להתיר וזה יכול ללכת למקומות לא טובים. זה באמת אחריות של הורים ומחנכים לדעתי הרבה יותר מאשר כל אחד אחר, כי הם באמת לא מודעות מספיק. אבל יש גם את הצד השני של המבוגרים שרואים נשים רזות וחטובות, ברוך השם, וישר מייחסים להם. מצד הגנטיקה, לאו דווקא כן, תתאמצו יותר מדי. כן. ויש לא מעט, שלא מתאמצות יותר מדי, לא מריבות את עצמן, אוכלות לסובע ולא יושבות 8 שעות על ה... לא מתהלכות על הסטפר, וישר באים ושואלים לשלומן ומנסים לברר ונורא מודאגים וישר מניחים שזה איזושהי בעיה או התמודדות קשה או אובססיביות. אז גם פה צריך קצת, לא הכל כן. נובע מתוך המקום הזה. כן, והאמת היא שהשיח החברתי הפך להיות יותר ויותר אינטנסיבי בנושא, אבל אני חושבת שכאילו אולי לא מספיק מודעים גם לנושא הזה של הפרעות אכילה. אני חושבת שהפרעות אכילה זה אחת מההפרעות הקשות, אנורקסיה זה אחת מההפרעות הקשות שבאמת היא בלתי ניתנת לריפוי בהרבה מאוד מקרים. יש אגב שכן. כן? כן. יש בהחלט מקרים שכן, שאשפוזים בשלב שהוא לא מאוחר מדי הוכיחו את עצמן, ונשים חזרו למשקל תקין וחזרו להיות מסוגלות לאכול. יש פה היבט נפשי מאוד בעייתי, שמצטרפת לזה, יכול להיות מצוקה נפשית שלא קשורה אגב, ומצטרפת יחד למצב שלא ניתן לריפוי, אבל בהחלט היו מקרים של ריפוי. יש גם בולמיה, שזו תופעה אחרת שהיא קשה מאוד, זה יכול להגיע, אני פגשתי את זה בצבא עם מישהי ששירתה איתי בקורס, והיא הקיעה אין ספור פעמים ביום, וזה סבל נורא. אי אפשר לתאר את זה בכלל, זה לא באמת נשלט, והיא הייתה מקסימה ועם יכולות והכל, אבל זה ליווה אותה. אני מנסה לחשוב על ההורים, על אנשים שמתמודדים עם אתגרים כאלה, יודעים. הם הרבה פעמים לוקח זמן ומגלים מאוחר מדי, ואולי לעילוי נשמתה של קרין באומן, שננסה לרענן טיפה איך הורה אמור לשים לב ולדעת ולקרוא את סימני המצוקה, ולדעת שיש בעיה שהוא צריך להתייחס אליה בכובד ראש. בעניין אלה שנוטות להקיא אחרי, צריך לסיים, אני שמתי לב לאותה בחורה, פשוט היא כל פעם נמלטה אחרי כל ארוחה. כשמישהו כל פעם נעלם אחרי, אני לא אומרת בהכרח עכשיו, לא כולם צריכים להילחץ, אבל יש עניין שמישהו כל פעם מוצא את הזמן שלו מיד אחרי ונראה לא מאוד טוב כשהוא חוזר. ההימנעות הזו שכשהיא לא טבעית מאוד, כל הזמן לא, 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 זאת אומרת, יש משהו כמעט לא אנושי, לא לרצות אף פעם שום דבר, קצת מתוק וקצת פרוע. אני חושבת שאפשר, אם ישימו לב מאוד, הורים מכירים את הילדים. אולי הסימן הכי טוב זה לשים לב כשיש שינוי, כשילד הוא לא אותו ילד, כשילדה היא לא אותה ילדה, שפתאום יש העדפות שלא היו נורמטיביות קודם, כמובן כן. שאנחנו לא אנשי מקצוע, ואנחנו לא, מדברות על הדבר לא, הזה, לא. באמת זה רק ממקום של הורים. של הורים, מודאגים, ואני חושבת שלא היה אדם שלו עקב אחרי הסיפור של נכון. קרין באומן כאן בארץ, ומאוד מאוד הסוף הטרגי הזה הוא סוג של קריאת השכמה ולהעלות את הנושא הזה על סדר היום. מה שמוביל אותי לדבר איתך ככה ממש בנגיעה, לפני שנעבור לנושא הבא, זה באמת לעניין הזה של הכוח של הרשתות החברתיות בתוך כל הדבר הזה. השיח סביב דימוי גוף, האינסטגרם, הבנות שמעלות את עצמן באמת עם בגדי ים ועם לבוש מינימלי, ויש איזשהו מבחן חברתי, מה לעשות, שהילדים כבר מגיל מאוד מאוד צעיר צריכים לעמוד בו, מסתבר. ויש גם את הצד השני הפוגעני, הקלות הזו ברשת שאנשים מרשים לעצמם להביא כן, על איך שאנשים נראים. כן, השיפוטיות במקלדת,
שמצטדר לנו גם עם הסיפור של הנערה שהתאבדה בת ה-14, נכון. עכשיו סביב חרם חברתי, והכל באמת ברשת קיבל איזשהו... זו תופעה מפחידה מאוד, והיא רווחת יותר ממה שחושבים. ולא מזמן היה ילד במקום שבו אני גר, שהתאבד בגלל יחס מנוכר ואלימות שהייתה כלפיו. יש ילדים שלא עומדים בזה, כולם איכשהו נתונים, לא כול... אני חושבת שפגיעות זה לא משהו מאוד נדיר ויש אמירות לא נעימות, אבל יש ילדים פחות חזקים שפשוט לא מסוגלים להכיל את זה. גם שם ילד לא מתאבד תוך יום מתוך הפגיעה, זה תהליך, הורים צריכים מאוד לשים לב. אני לא מומחית גדולה ולא לא אומרת שלי זה לא היה יכול לקרות חלילה, אבל צריך מאוד לשים לב, וזה עידן כזה שהורים בעיקר מחפשים איך להשיג את הילדים. אם יש חופש או שביתה, כולם נכנסים להיסטריה. אם חוג מתבטל, מה עושים? נמצאים הילדים, לא קרה כלום. זה לא צריך מה עושים, לא צריך לפתור את זה. פשוט מגדלים אותם. זה לא איזה עול שצריך למצוא לו כל הזמן לוז ותוכניות, ואז פשוט שמים לב יותר. ארוחות משפחתיות, אולי במגזר שלנו זה יותר נפוץ, שיושבים באמת המשפחה ושמים ומדברים. אבל גם אני חושבת במגזרים אחרים אפשר לעשות כן, את זה. כן, אני חייבת להגיד לך שהייתי באיזושהי התוועדות של חב"ד, ותמיד בסוף ההתוועדות מקבלים החלטות טובות, ואולי חצי מההחלטות הטובות עסקו במידור ובהגבלה של הצריכה, של המכשירים, גם שלנו כהורים וגם של הילדים שלנו. זה הפך להיות משהו נורא משמעותי בחיים שלנו, שמשפיע על המון המון רובדים, במיוחד על בריאות הנפש של הילדים שלנו, מסתבר. ושוב, לא הייתי הולכת למקום שאומר, אז תשברו את המסכים, ושיהיו רק טלפונים טיפשים. כן. זה לא... לא, פשוט ללמוד... כל דבר כזה הוא כלי שאפשר גם להשתמש בו בצורה כן, חיובית. כן, לחיות עם זה נכון, כנראה. אז פה, שוב, ההורים, הפיקוח, ולשים לב, ולשמוע, ולדבר, ולשאול, ויש ילדים שנוטים להגיד על כל דבר, בסדר, היה בסדר, איך היה בבית ספר, בסדר, איך היה מינימליסטי. מקום בסדר, איך היה... הכל טוב. לא, ואז ההורה מסמן וי, אוקיי, הוא נראה חיובי. תנסו קצת, קצת יותר, איזשהו רובד קצת יותר עמוק, לנהל שיחה. כי לפעמים ילדים באמת הכל בסדר, ולפעמים הבסדר הזה מסתיר משהו שהוא מאוד לא בסדר. אורנה ישר, היה לי כיף לשוחח איתך. לי? תודה רבה שהיית איתנו, ותודה גם לכם שצפיתם בנו. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הרשתות. נשתמע.